23 קורסים, שעתיים של לימוד, כניסה לקבוצת וואטסאפ עם תובנות יומיות בנושא מחירות ואפילו קורס חינם. כל זה ב-180 שקלים בלבד. מחירות זה אומנות, מחירות זה יצירה, מחירות זה פסיכולוגיה, מחירות זה אדרנלין, מחירות זה הצלחה, תודעה, השפעה, ידע, מיומנות, הקשבה, קשר אנושי, ניתוב, הבנה, אינטליגנציה רגשית. היי, כאן עופר ברקן, ותודה רבה לכם שאתם כאן. כמעט 30 שנה אני עוסק במחירות. בערוץ הקניות מכרתי כמעט כל סוג של מוצר ושירות, לא רק כמנחה, גם כקניין וגם כסמנכ"ל ייבוא ושיווק. ניהלתי חנות רהיטים, עסק גדול של מזרנים, עבדתי בתערוכות, בירידים, הייתי גם תקליטן וגם אז מכרתי את האירועים שלי. ולא רק מחירות, מגיל 20 אני עוסק בקריינות והנחיה. 6 שנים עבדתי בכל ישראל ושם למדתי ממש את היסודות. לשון ברמה גבוהה, דיקציה, דיבור נכון, אינטונציה, טון דיבור, ניסוח נכון של דברים. השילוב הזה בין רדיו וטלוויזיה, בין קריינות והנחיה, בין קריאה של טקסטים לבין אילתור, יחד עם עבודת מחירות רבה, גם כקניין וגם כסמנכ"ל, מול ספקים וגופים גדולים, וגם כמנהל חנות ומציג בתערוכות וירידים, ובכן, השילוב הזה חישל אותי, והביא את יכולת המחירה שלי לרמה מאוד גבוהה. באתר שלי תמצאו 23 קורסים שהכנתי בקפידה, עם הרבה השקעה, הרבה מאמץ והרבה חשיבה, שיסייעו לכם להפוך לאנשי מחירות טובים יותר, מכל הבחינות. שימו לב, למעלה משעתיים של לימוד. למעלה משעתיים. הקורסים האלה מתאימים לכולם, גם לבעלי עסקים, גם למי שעוסק במחירות, גם למי שמתכוון לעסוק במחירות, וגם לכאלה שבכלל לא בתחום. הקורסים מתאימים לכל הגילאים, גם לגברים וגם לנשים, לכולם. בסרטים יש המון מידע, יש לימוד, יש הדרכה, יש המחשות והדגמות, והמחיר של הסרטים, פה אני חייב למכור לכם, שימו לב, אני עולה באנרגיות. מטורף, מדהים, לא יאמן, הכי זול בארץ. במקום 499 שקלים בלבד, 180 שקלים, 23 קורסים, שעתיים של לימוד, רק 180 שקלים. וזה לא הכל. אני מכניס אתכם לקבוצת וואטסאפ, בה תקבלו מדי יום תובנות בנושא מחירות, ונותן לכם פה, לפני שאתם רוכשים את הקורסים, שיעור בחינם. כן, שיעור ראשון חינם. באתר תקבלו מידע על חבילות הסרטונים שאני כיום מצלם עבור עסקים לפרסום ברשת, על הדרכות בנושא מחירות, גם סדנאות וגם שיעורים פרטיים, אחד על אחד למי שירצה, וגם על קורס צילום עם הצלם המקצוען המיתולוגי שעובד איתי, דניאל סימנוביץ'. ושוב, תודה רבה לכם שאתם כאן. תודה רבה.